מסכת תמורה דף ד', אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא דף ג' עמוד ב', 13 שורות מלמטה, המקלל את חברו בשם. השורם נמדד לנו שבת אברהם בן סימבול ואברהם ניסים בן אסתר, רוח השם תניחם בגן עדן. ועכשיו נזכר בסוגיה שראינו אתמול, כתוב שם שרבי יוסי גלילי אומר, כל לא תעשה שבתורה, אם עשה בו מעשה לוקה, לא עשה בו מעשה פטור. הכוונה, לאו שיש בו מעשה חייב עליו, לאו שאין בו מעשה, פטור עליו ממלכות. חוץ מנשבע או ממר או מקלל חברו בשם, חוץ מבן אדם שנשבע או עושה תמורה או מקלל חברו בשם, ובהמשך נראה רבי יוסי בר חנינה, משום רבי יוסי בר חנינה אמרו, אף המקדים תרומה לביקורים. עכשיו אנחנו נדבר מאיפה לומדים שמקלל חברו בשם חייב מלכות. אומרת הגמרא, מקלל את חברו בשם, מנהלן, מאיפה יודעים את זה? אמר רבי אלעזר, אמר בושעיה, אמר קרא, כתוב, אם לא תשמור לעשות את כל הדברים, את כל דברי התורה הזאת, הכתובים בספר הזה, להיראה את השם הנכבד והנורא הזה, את השם אלוקיך. זה בדברים, פרק כ"ח, פסוק פרק כ"ח, פסוק נ"ח, ומיד אחרי זה פסוק נ"ט, כתוב, ויפלא השם את מכותיך ואת מכות זריך, מכות גדולות ונאמנות וחוליים רעים ונאמנים. אז ככה, אם לא תשמור וכתיב, כתוב פסוק אחרי זה, ויפלא השם את מכותיך. מה זה הפלאה הזו? אני יודע מה הוא. מה זה הפלאה? כשהוא אומר, והפילו השופט והיכהו לפניו, הרי כתוב, והפילו השופט והיכהו לפניו, הפילו מלשון הפלאה, והוא אומר, הפלאה הזו מלכות. אז אם כן, אתה רואה מכאן שההפלאה זה מלכות. למה אגב, הפלא השם את מכותיך? למה זה לא ברור זה מלכות? מה? הפלא השם את מכותיך. לא, והפלא השם את מכותיך. מה זה הפלאה? הכוונה מלכות. זה הפלאה שם, מכותיך, הפלאה את מלכותיך. אבוס אינך, אבוס אינך, אבוס אינך, אבל זה מלכות שהקדש ברוך הוא נתן לך, לא שבית דין נותנים לך. כאן מאיפה אתה יודע לזה, אז כתוב, כשבית דין נותנים מלכות, כתוב, והפילו השופט והיכהו לפניו. אז אם מה שכתוב, והפילו השופט והיכהו לפניו, כדי לשתור במספר שמות, אז לשון הפלאה, זה אותו שורש המילה. הווה אומר, הפלאה זו מלכות. אגב, השיטה המקובצת אומר, ומה הזרה שלו? מאת השם אלוקי חתירה. או מים לירה. הכוונה היא כזאת, אנחנו יודעים שכל דבר שכתוב בתורה שאתה חייב מלכות, צריך קודם כל שיהיה אזהרה בתורה, ואז את החיוב מלכות. והאזהרה זה מעט השם אלוקי חתירה. נראה לרקמן, זה נפקמין על ההמשך של הגמרא בדף ד' עמוד א'. אומרת הגמרא, אז אם כן, מה אנחנו רואים מכאן? דווקא הפלאה זה מלכות, וזה בן אדם שמקלל את חברו בשם. שואלת הגמרא, אמר אפילו שבועת אמת. אומרת הגמרא, מי אמר לך, אולי מדובר שם לגבי מקלל את חברו בשם? אולי אפילו לגבי שבועת אמת, אגב יש כאן את הגרסה הזאת, אפילו שבועת אמת, אומר רשי דקה מזדהר דה אפילו שבועת אמת לא להיבד בשם שמיים, ויעביד ויפלא השם את מכותיך שיתום מלכות. אז אומרת הגמרא, מי אמר, אולי נאמר לך שגם שבועת אמת יהיה אסור? אומרת הגמרא, שבועת אמת בדקטיב. הרי שבועת אמת כתוב בפירוש שלא חייב מלכות, למה? כתוב שבועת השם תהיה בין שניהם. שהקדוש ברוך הוא שבן אדם, שיש דיון בין שתי אנשים, ואם יש לדוגמה מודה במקצת, אז צריך להיות שבועת השם בין שניהם. שואלת הגמרא, מי אמר לך משמה שלא מקבלים מלכות? אי, מראה אני מי לפייס את חברו, אבל מי לקליל? כי אולי נגיד שהתורה אומרת לך, מכיוון שבן אדם הגיע למריבה, צריך לפייס אותו, צריך להישבע. אבל ללקוט את התלכה, למה אתה לוקק? כי אתה גרמת שאתה צריך להישבע. אומרת הגמרא, לא מצית אמרת, לא יכול להגיד דבר כזה. דכתיב כתוב, ובשמו תשבע. יש מצווה, תעשה מדאורייתא להישבע בשם השם. אז מה אתה רוצה להגיד לי? שיהיה חייב איזה מלכות? אומרת הגמרא, מי אמר לך, ומי בא אלי לכדריו? דאמר רב גידל אמר רב, הנה שנשבעי לקיים את המצוות. שנאמר, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקיך. אם כן, אתה רואה, מתי זה מצווה להישבע? כי כתוב, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקיך. ומאיפה לומדים שזה, וזה הפסוק ובשמו תשבע. אגב, הפסוק ובשמו תשבע, כתוב שם את השם למלכי חתירה, ואותו תעבוד ובשמו תשבע. אומרת הגמרא, אקטיב קרא אחרינה, ובו תדבק ובשמו תשבע. אז אם כן, יש עוד פסוק שנאמר ובשמו תשבע. אז פסוק אחד ובשמו תשבע כדי להגיד לנו שאתה נשבעים על המצוות, כמו שאמר הרב גידל אמר רב. ופסוק שני, ובשמו תשבע, זה כדי לומר לנו שמצווה להישבע, שאתה יכול להישבע ואתה לא חייב איזה מכות. שואלת הגמרא, אלא למה, אומרת הגמרא, אז אם כן, סיכום העניין, אלא למה אתה, למה זה מגיע? למקלל את חברו בשם. שואלת הגמרא, מי אמר לך זה לגבי למקלל את חברו בשם? ואם אלא מוציא שם שם לבטלה? אולי זה לא לגבי בן אדם שמקלל את חברו בשם, אלא לבן אדם שמוציא שם שם לבטלה. אומרת הגמרא, מי גרם למקלל את חברו בשם? מוציא שם שם לבטלה? אין הכי נמי. גם תגיד לי, מוציא שם שם לבטלה, גם תגיד לי, מקלל חברו בשם, או שם אותו דבר. אם אתה מקלל חברו בשם, זה בעצם אתה מוציא שם שם לבטלה?
אמרת הגמרא, אנא נחי קקה שלן. הם המוציא שם שמיים לבטלה, תסגלה במלכות, אבל מקלך ברוך השם. כיוון דעבד תרתי דכמפיק שם שמיים לבטלה וכמצער לחברה, לא תסגלה במלכות. הכוונה היא כזאת, באמת אני יכול להגיד לך שלגבי מוציא שם שמיים לבטלה, אז זה הכוונה ויפלה השם את מכותיך, הפלא ופלא, הפלא ואפלא מה שנקרא. אבל לגבי בן אדם שמקלל את חברו בשם, הוא כבר אפילו מלכות לא יכול לעזור. למה? מכיוון שהוא גם כן מוציא שם שמיים לבטלה וגם מצער את חברו. הרבה פעמים אנחנו רואים, לדוגמה, הגמרא מסכת שבת אומרת לנו שיש בן אדם שהוא שוגג, שהוא חייב חטאת, ויש בן אדם שהוא מזיד, שהוא חייב מלכות, הוא חייב מיטה. אבל מה קורה עם בן אדם? הוא מזיד, ואז הוא בא לבית דין ואומר, חבר'ה, אני זדתי, ואין עליו שתי עדים, אז הוא לא מקבל שום דבר. גם כולל לא מקבל קורבן, למה לא? כי קורבן, בן אדם שמביא מזיד, לא ראוי לקורבן, אותו דבר אולי גם כאן. לפעמים יש דבר כל כך חמור שאפילו מלכות לא יכול לעזור לך, לכן התורה לא נותן לך מלכות. אומרת הגמרא, לא מצית אמרת. למה? דכתיב, לא תקלל חרש. שהפסוק אומר, לא תקלל חרש. אז הכוונה שמשמע, בין כללה סתם, בין כללה שבשם. אגב, ההמשך של המימרה, זה אפשר לגרוס, או והיא אמרת, והיא אמרת בשלמה, אז בעצם זה אותו תירוץ, או שאתה יכול לחלק את זה ולעשות את זה צירוש שני. ובוא נגיד את זה במכה אחת. סליחה, בוא נגיד את זה כמו הגרסה של הגמרה. היא אמרת בשלמה לקלל את חברו בשם, אם תרצה להגיד לי, זה מדובר שם לקבל חברו בשם. אז אם כן, עזרת המאחה, דכתיב לו, תקלל חרש. מה העזרה שלו? העזרה כתוב, לא תקלל חרש, ואחרי העזרה יש עניין של מלכות, ויפלה השם את מכותיך. אלא היא אמרת, מוציא שם שמיים לבטלה, אם תרצה להגיד לי שהמלכות הזה לגבי מוציא שם שמיים לבטלה, עזרת המאחה, מאיפה העזרה שלו? אומרת הגמרא, למה לא, למה לא? והכתיב את השם אלוקיך תירא ואותו תעבוד. רק כתוב, את השם אלוקיך תירא ואותו תעבוד, אז תורה לי מכאן לראות את הקדוש ברוך הוא, לא להזכיר שמו לבטלה. אומרת הגמרא, הוא, אז אזהרת עשהו. זה דווקא לגבי אזהרת עשה. ולגבי אזהרת עשה, אז לגבי אזהרת עשה, זה לא נקשב הזרה כדי לחייב אותו מלכות בהמשך. עד כאן הקטע, החלק הראשון. חלק השני זה הולך ככה. לא מצאת, אמר דכתיב, אל תקלל חרש. זה הפשט השני של רש"י. כתוב, אל תקלל חרש, ומכיוון שאל תקלל חרש, משמע בין כללה, סתם בין כללה שבשם. ואי בהתאמה, אתה יכול להגיד עוד הפעם, היא אמרת בשמי לקלל את חברו, עזרת מאחר, הכוונה, אם בשלימי תרצה להגיד לי מקלל את חברו, אז יש לו עזרה, אבל לגבי מוציא שם שלה, לה, אין כאן עזרה, ואז זה, עזרה תעשה, בעצם זה אותו המשך. אבל השאלה היא אם לחבר את זה בתור תירוץ אחד, או בתור שתי תירוצים. רגע, בתירוץ זה נדחה כאילו. לא, לא, שום דבר, הכל. לא, ואז התירוץ השני נדחה. לא, התירוץ השני לא נדחה. שתי התירוצים לא נדחו. כי הוא אומר לך, לגבי מוציא שם שלה, לבת על ה... מוציא שם שלה, לבת על ה... אז אין עזרה. יש עזרת עשה, אין עזרת לב. ולגבי מקלל חברו בשם, יש עזרה, שלא תקלל חרש. ראינו בברייתא, שהברייתא אומרת, משום רבי יוסי בר חנינא אמרו, אף המקדים תרומה לביקורים. אז כבר ראינו, בדף ג' עמוד א' למטה, נחזור על זה עוד הפעם, שהגמרא אומרת, בשם רבי יוסי הגלילי אמר, כל התעשה שבתורה, זאת אומרת, אם עשה בזה מעשה לו, כן? לא עשה במעשה פטור, חוץ מנשבע ממר מקלל חברו בשם, ורבי יוסי בר חנינא אמר, גם מקדים תרומה לביקורים. כמובן, כבר ראינו את זה בדף ג' עמוד א' בשם רבנו גרשום, שמה זה הכוונה מקדים תרומה לביקורים שלא עשה את זה ביד, אבל אם הוא עשה את זה ביד, אז ודאי שזה לא, זה לאו שיש בו מעשה, לא לאו שאין בו מעשה. ולכן כמה דובר, מקדים תרומה לביקורים שהוא אמר, זה יהיה תרומה, ואחר כך הוא הלך ולקח את הביקורים, שבזה הוא עשה מעשה, אבל בלי מעשה, זאת אומרת, זה לא היה מעשה. בכל אופן, עלי בדר רבי יוסי בר חנינא אמר, אף המקדים תרומה לביקורים. שואלת הגמרא, מה הייתה עמד רבי יוסי בר חנינא? מה טעמו שרבי יוסי בר חנינא? אמרת הגמרא מקרא, כתוב מלאת חבדים אחר לא תאחר. מה הכוונה לא תאחר? אל תעשה אחד לפני השני, זאת אומרת, אחד אחרי השני. זאת אומרת, תלך לפי הסדר. מה זה מלאה אלו ביקורים? ודמחה אלו תרומה. מלאה אלו ביקורים, מסביר הזה רש"י, שמתי אתה נותן ביקורים? דווקא שאחר שנתמלאה התבואה ונגמרה מלאכתה, אז זה עוקבה לביקורים. מה זה דמעך? אז מסביר הזה רש"י, שבא להגיד לנו שזה תרומה, כי זה מדמע. מה זה מדמע? הרי כל איסורים שבתורה אנחנו אחד בתרי בטל. לגבי תרומה, עד שיהיה, גם אם יש תערובת ולא אחד בתרי, אלא עד שיהיה אחד ממאה, התערובת הזאת היא גם כן היא אסורה. זה לגבי מדמעת. תוספות אומר, מחילה מכבוד הרבנים, הרי דימוע זה רק מדי רבנן, כי מדאורייתא אחד בתרי בטל, אפילו בתרומה. ולכן תוספות אומר, מה זה מדמע? הכוונה שהוא, יש לו את התערובת בין בלח, בין ביבש, מה שאין כן לגבי ביקורים, זה רק ביבש ולא בלח.
אבל המרשו אומר שבעצם רשי לשיטתו, כי רשי סובר שאחד ממאה, אחד ממאה זה מדאורייתא ולא מדרבנן. אבל בכל אופן אנחנו רואים, התורה אומרת לא תאחר. אז אם כן, יש כאן לאו, לאו חייב, אז זה מלכות. אומרת הגמרא, איתמר, הקדים תרומה לביקורים. ראינו ברייתא שאומרת שאם הקדים תרומה לביקורים, רב אלעזר ורב יוסי ברב חנינא. אחד אמר לוקה, ואחד אמר אין הלוקה. יש לנו את רב יוסי ברב חנינא שלנו, שאנחנו אמרנו אף המקדים תרומה לביקורים. ויש לנו את רב אלעזר, שאמר שזה אסור, אבל בכל אופן, אחד אמר לוקה, ואחד אמר לא לוקה. שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, מי זה אחד אומר, מי זה לא אחד אומר? לא יודעים. אומרת הגמרא, תסתיים, בוא נסיים ונסגור את הבסטה. את רב יוסי ברב חנינא עוד אמר לוקה. אולי בוא נסיים ונאמר שמי שאמר לוקה זה רב יוסי ברב חנינא. מי דאמר רב יוסי ברב חנינא אף המקדים תרומה לביקורים? אז מה שרב יוסי הגלילי אמר, ששלושה דברים שאנחנו אמרנו ממר מקלל ונשבע ממר ומקלל חברו בשם, שלושת אלה ובא רב יוסי שהם אף על פי שם לב שאין בו מעשה. מכל מקום אתה אומר שלוקים עליו, רב יוסי ברב חנינא אומר אף המקדים תרומה לביקורים, שכנראה לוקים עליו. אז אם כן, מה שרבי יוסי ברב חנינא בא להוסיף להגיד, עוד דבר שלוקים עליו, אז אולי נאמר שהמן דאמר שאמר שמקדים תרומה לביקורים, זה הולך עליבד, רבי יוסי ברב חנינא. שואלת הגמרא, עד הרב, תסתיים דרב לזר, הוא דאמר לוקה. אולי אני אגיד לך שרב לזר אומר לוקה, דתנן. המשנה אומרת, היו לפניו שתי כלכלות של תבל. היו לפניו שתי כלכלות של תבל. אגב, המשנה הזאת היא מובאת במסכת דמי, אז מאלה אנחנו מבינים שתרומה גדולה לא צריך להפריש על דמי, אלא מה? רק מעשר ראשון ומעשר שני, וכמובן הלוי צריך להפריש תרומת מעשר. עכשיו, כשאתה מפריש מעשר ראשון ומעשר שני, אז אתה מפריש בדרך כלל מה אתה עושה? מאותו כלכלה אתה מפריש מעשר ראשון, מפריש מעשר שני. אומרת הגמרא, ואמר, אם הוא אמר ככה על שתי סלסלות של תבל, אמר מעשר שזו בזו, של זו בזו, אמר מעשר שמעשר של סלסלה א' יהיה בסלסלה ב'. אז זאת אומרת, סלסלה ב' יתקן את סלסלה א', וסלסלה ב', מה שנשאר לו, יהיה מתוקן. אומרת הגמרא, הראשונה מאוסרת. אז כמובן, הסלסלה א' מאוסרת. אומרת הגמרא, של זו בזו ושל זו בזו. אומרת הגמרא, מה קורה אם הוא אמר של זה בזה ושל זה בזה? הראשונה מאוסרת, השנייה אינה מאוסרת. אומרת הגמרא, הראשונה מאוסרת, אבל השנייה לא מאוסרת. הראשונה מאוסרת, למה הוא אמר שזו בזו? אז הכוונה היא, אמר של א' יהיה מוסר בשל ב'. אחרי, אם כן, אז גם מעשר ראשון וגם מעשר שני חל על זה. אבל אחר כך אתה רוצה להגיד שהמעשר של ב' יהיה מא', אבל כבר א' במאוסר, אז אתה לא יכול לעשר את זה. אבל מה הדין אם הוא אמר מעשרותיהם מעשר? מעשרותיהם מעשר כלכלה בחברתה. הכוונה, סליחה, מעשרותיהם מעשר כלכלה בחברתה. אמרת הגמרא, אם ברגע שהוא אמר ששתי המעשרות שלהם, כל אחד, כל כלכלה, יעשר את השני, אבל במכה אחת, מסרותיהם מעשר כלכלה בחברתה, לא אמר שזו בזו, שזו בזו. למה? כי אמר שזו בזו, אז הראשונה כבר ישרה, אז מילא השנייה כבר לא יכול לעשר, כי זה כבר מתוקן. אז במקרה כזה שהוא אמר מעשרותיהם, מעשר כלכלה בחברתה, קרא את השם. זה נקרא מעשרות. ואיתמר אומרת הגמרא, רב לזר אומר לו, כי מפני שהקדים מעשר שני שבא למעשר ראשון שבחברתה, מה זה גאה? שתיהם מעשר? שתיהם יהיו מעשר. אבל אי אפשר לאכול משתיהם? אפשר לאכול משתיהם, מה הבעיה? אפשר דינית לאכול משתיהם? כן, למה לא? אתה רק תפריש את מה שאתה את המעשרות. ואגב, אתה יודע מה עושים עם מעשר של מדמי. אתה לוקח את זה לעצמך. אתה לוקח את זה לעצמך. מוצאים חבורה עליו הראיה. אבל שתיהם מתוקנים לאכילה. כן, שתיהם מתוקנים לאכילה. אמרת הגמרא, ואיתמר רב אלעזר אמר לו, כן, מפני שהקדים מעשר שני שבא למעשר ראשון שבחברתה. עוד לא הסברתי את זה עדיין, אבל רק נאמר שמשמע מכאן, שמזה שרב לזר אומר לו, כן, בגלל שהוא הקדים מעשר שני שבא למעשר שני ראשון שבחברתה. אם כן, תסתיים, תלמד מזה שרב לזר אומר, שאם הקדים תרומה לביקורים, אז הוא לוקה, כי גם כאן רב לזר אומר לוקה. עכשיו בוא נסביר מה רב לזר סובר. אגב, סתם רב לזר אומר, שאם הוא הקדים מעשר שני שבא למעשר ראשון שבחברתה, אז מאיפה לומדים את זה? גם לומדים את הפסוק מלאתך ודימך, לא תאחר. אז אם כן, במקרה כזה אתה רואה שגם כן הוא לוקה. עכשיו אתה רואה למכאן שהוא הקדים כמעשר שני למעשר ראשון, אז תדע לך דבר אחד. מעשר שני למעשר ראשון, תדע לך יסוד. הולך ככה. בשלמה, אם תרצה להגיד לי, בוא נראה, אם אחד שלך כלכלה אחת, אז קודם כל אתה מפריש מעשר ראשון, נכון? קודם כל אתה מפריש מעשר ראשון, ואחר כך, אחרי שהפרשת מעשר ראשון, אתה מפריש מעשר שני. אבל כשהפרשת מעשר שני, המעשר, מה שאתה מפריש מעשר שני, המעשר ראשון, כבר הופרש ממנו, נכון? בכלכלה אחת, תזכרו טוב. בכלכלה אחת. אני לא מדבר על שתי כלכלות. אחר כך נגיע לשתי כלכלות, אבל לגבי כלכלה אחת. יש לך מעשר ראשון,
הפרשת מעשר ראשון. מה שנשאר שם הופרש מעשר ראשון, אתה צריך להפריש מעשר שני. מה שתפריש מעשר שני כבר הופרש עליו מעשר ראשון, נכון? עוד פעם. יש לך כלכלה שלא הפרשת לא מעשר ראשון ולא מעשר שני, נכון? ברגע שיש לך לא הפרשת עליו לא מעשר ראשון ולא מעשר שני, אז מילא מה רואים מכאן? אז כשהפרשת מעשר ראשון, אז עכשיו מה אתה צריך להפריש מהכלכלה הזאת? רק מעשר שני. עכשיו, הפירות האלה של מעשר שני כבר הופרש עליהם מעשר ראשון, נכון? זה מה שאני אומר. אבל כשיש לך שתי כלכלות, אז בוא נראה. הכלכלה הראשונה והכלכלה השנייה. הכלכלה הראשונה, אני אומר, מספר 2 יפריש מעשר ראשון ומעשר שני עליו. אז עכשיו, רגע, אני מפריש עליו מעשר ראשון, ומפריש עליו מעשר שני. ועכשיו אני, בכלכלה הזאת, הפרשתי מעשר שני לפני שהפרשתי את המעשר ראשון מהכלכלה הזאת. נכון. כי הרי אני הפרשתי רק מכאן לכאן, לא הפרשתי מכאן לכאן. אני מפריש עכשיו כביכול מעשר ראשון. אני אמרתי מעשר. מעשר ראשון... לא, אבל המעשר שני גם מבוא מהכלכלה השנייה. עוד פעם, אתה לא שומע. איך הפרשת עליה מעשר ראשון? כי הכלכלה השנייה מפרישה עליה. בוא נראה, מה המקרה הראשון? בוא נתחיל את המקרה הראשון. אמרתי, שתי הכלכלות האלה לא הפרשו מאותו מעשרות. אז אמרתי ככה, הכלכלה הזאת, שתיהם תבל, תבל זאת אומרת דמי. עכשיו, הכלכלה הזאת, אני מפריש מעשר ראשון על זה, נכון? עכשיו, אני מפריש מעשר שני גם על זה, נכון? עכשיו, אני מפריש מעשר שני, המעשר שני שנמצא פה, לא הופרש עליו עדיין מעשר ראשון. נכון. שנייה, אז זה שונה מאשר כלכלה אחת, נכון? יפה, מכיוון ששונה מכלכלה אחת, אז בעצם מהכלכלה הזאת הפרשתי מעשר שני לפני שהפרשתי מעשר ראשון, ולכן חייבים על זה מלכות. אז מה שרב לזר אומר, שחייב על המלכות, אז אם כן אתה רואה לי מכאן שמקדים... למה לקרוא את זה בלפני? למה לא להגיד שבאותו רגע, לפני שאני לוקחת המעשר שני, אז זאת כבר הפרישה עליה המעשר ראשון. כי אני הפרשתי, מכאן על כאן לא הפרשתי כלום, אני כבר הפרש מכאן על כאן. לא, אבל זה קורה באותו דקה, אז אם זה קורה לא, באותו רגע, אז לא, אתה... השני... עזוב אותך משל זו בזו של זו בזו, זה תוספות אומר. אני מדבר על המקרה הראשון. המקרה הראשון שאני אומר, אני מפריש מכאן על כאן מעשר ראשון, מכאן על כאן מעשר שני, נכון? מקרה הראשון של הברייתא. תוספות אומר כמוך שגם על איבד רבי שמואל זה יכול להיות, אבל סתם, עזוב, בוא נדבר פשט. פשט הוא, אז קודם כל הפרשתי מעשר ראשון מכאן לכאן, יפה מאוד. עכשיו אני לוקח מכאן פירות ואומר שזה יהיה מעשר שני על כאן. עכשיו, הפירות האלה של מעשר שני, שאני מפריש אותם, מעשר שני, הם לא עבור תיקון של מעשר ראשון בכלל. אז אם כן, בכל אופן, לכן רב לא זומר שלא אוקיי, כי לא עבור תיקון של מעשר שני. אומרת הגמרא, אם כן רואים מכאן, שגם על איבד רב לזר, אם הקדמת מעשר שני למעשר ראשון, אז לא כן? כמו שאם הקדמת תומה לביקורים. אני לא חושב בעיה להקדים, זה לא ביחס אליי. אתה הבנת את השאלה שלך, לא הבנת את השאלה שלך בכלל. אולי כל הבעיה להקדים מעשר שני למעשר ראשון, אז דווקא זה ביחס אליי. אבל אם זה לא ביחס אליי, ביחס לכלכלה אחרת... מה זה? מה אתה... למה אתה... זה לא שיעור פילוסופיה. למה אתה מתפרד... מה זה להקדים? להקדים זה ביחס אליי. מה זה ביחס אליך? תבין, אתה לוקח... אם אני מפריש את המעשר השני עליו... הפירות האלה שאני בא נכון? האם הופרש מהם מעשר ראשון או לא? כן או לא? לא. לא, אז לא הפרשת מעשר ראשון. שנייה, אז אתה מפריש מעשר שני לפני שהפרשת מעשר ראשון, נכון? נכון, ולכן... לא נכון, אני אסביר למה. למה? בגלל שהמעשר שני שאני מפריש, אני לא מפריש אותו עליי. אם מפריש אותו עליי, זה נקרא שאני מפריש לפני, אבל אני לא מפריש אותו עליי. אני רואה שלא הקשבת מההתחלה. הקשבתי. לא. מה ההבדל בין כלכלה אחת לבין שתי כלכלות? זה הנקודה הראשונה. זה הנקודה היחידה. בכלכלה אחת אני הרי בעצם ככה, יש לי... מה שיוצא... שנייה, לא, אתה סתם מתפלסף. תראה, יש לך כאן מעשר ראשון, הפרשת מעשר ראשון. עכשיו, אתה רוצה להפריש מכלכלה אחת מעשר שני, מה קורה? אתה מפריש מעשר שני שהוא כבר מתוקן. יפה. עכשיו, שאני לוקח... אז פה, אני מפריש כאן בכלכלה הזאת מעשר שני לפני שאני מפריש מעשר ראשון. אז זהו, מקבל מלכות, מה אתה רוצה? זה מה שאמר רב לזר. אומרת הגמרא, אז אם כן, אז גם... רב לזר אומר כאן מקרה אחרון. זה תוספות אומר... ראשון הגמרא, ואני גם מבין למה. שתי פשטים, יש תירוץ בתוספות ותירוץ ברש"י. אני לא רוצה לערבב את כל הדברים, בוא נראה את המהלך. אומרת הגמרא, אלא רבי יוסף בר חנינא דאמר אלוקי למה קשת דרבי יוסף בר חנינא עד רבי יוסף בר חנינא. אם כן, עלי בדי רב לזר אנחנו רואים שוודאי שלוקי. עלי בדי רבי יוסף בר חנינא, אתה חייב להגיד שלא לוקי, כי אחד אומר לוקי, אחד אומר לא לוקי. הסתירה דרבי יוסף בר חנינא, דרבי יוסף בר חנינא, כי רבי יוסף בר חנינא, גם מה הוא אמר? אף המקדים מתרומה לביקורים. אומרת הגמרא, רבי יוסף בר חנינא, אפתו רכי. הכוונה היא כזאת. מה שרבי יוסי בר חנינא לא דיבר לגבי החיוב של מלכות, אלא הפטור של מלכות שאמר רבי אלעזר ברבי יוסי. ואומר ככה, לאחי כאמר, וזה מה שהוא אמר. לאו שאין בו מעשה אין לוקים עליו, שתנא קמא, דהיינו רבי יוסי הגלילי אמר, כל לאו שאין בו מעשה אין לוקים עליו,
ואז משום רבי יוסף בר חנינא אמר, אף המקדים תרומה לביקורים שגם לא לוקים עליו. זאת אומרת, הוא לא דיבר על עליו שאין בו מעשה שכן לוקים עליו. מה, במשנה? לא, בברייתא. הברייתא בדף ג' עמוד א' למטה. הברייתא אומרת ככה, אמר רבי יוסף בר, משום רבי יוסף בר גליל אמרו, כל לא תעשה שבתורה, תעשה שבתורה, עשה בו מעשה לוקה עליו, לא עשה בו מעשה פטור. אז דף שאין בו עושה פטור עליו. בהמשך הוא אומר, חוץ מנשבע וממר ומקלל חברו בשם, אף על פי שלא עשה מעשה חייב, אבל בהתחלה הבנו משום רבי יוסף בר, אף המקדים תורה לביקורים, שאפילו שלא מעשה, עשה מעשה חייב. אבל כאן הוא אומר לא, אף המקדים תורה לביקורים, אם לא עשה במעשה פטור, זה כלול בקטגוריה שלא עשה בו מעשה פטור. אומרת הגמרא, והגמרא ממשיכה ואומרת, לאחי כמה, לאו שאין בו מעשה אין לוקים עליו, משום רבי יוסף בר חנינא אומרים אף המקדים תורה לביקורים. אומרת הגמרא, ומה יש למה אמר דלקי, משום דבדבורה עשה מעשה, מקדים תרומה לביקורים, נמי ליקי, משום דבדבורה עשה מעשה. אומרת הגמרא, למה לגבי תמורה אתה אומר לי שלוקה? מכיוון שבדיבורה עשה מעשה, גם כאן בתמורה עשה מעשה, אז אם כן, גם כן מקדים תרומה לביקורים שלקה. אומרת הגמרא, אמר רב אבין, שאני הטעם דלאו שניתק לעשהו. אומר רב אבין, שונה זה מכיוון שזה לאו ניתק לעשה. דכתיב, כתוב, מכל מעשרותיכם תרימו. הרי נאמר מכל מעשרותיכם תרימו. זה בא להגיד לנו, לתת לנו מצוות עשה, שבכל מצב שעשית את זה אתה יכול להרים. אז זה נקרא לאו ניתק לעשה. עכשיו יש לנו שתי קטגוריות של לאו ניתק לעשה. קטגוריה אחת של לאו ניתק לעשה, זה הכוונה שעשית לאו, לא תגזול. ואז ניתק לעשה והשיב את הגזלה אשר גזל. ויש לנו דבר, למה ניתק לעשה, שאומרת לך, אומרת אותו, מלאתך ודמך לא תה אחר, הכוונה תעשה את זה לפי הסדר, אבל אם לא עשית לפי הסדר, אז גאללה, זה מה שעבר עבר. זה מה שנקרא מכל מעשרות לכם תרימו. ומכוח זה, הגמרא עכשיו, תשאל שאלה. יתיב רב דימי וכאמר לה, השמעת אתה, ישב רב דימי ואמר את השמועה הזאת, שאמר רב אבין, שכל לאו שניתק לעשה, אז לוקים, לא לוקים עליו, אומרת הגמרא, אמר לאביי, בכל לאו שניתק לעשה לא לקי, וכי כל לאו שניתק לעשה לא לוקים עליו, והמימר דלאו שניתק לעשה הוא, ולקי. אומרת הגמרא, הרי תמורה, זה לאו שניתק לעשה, ולוקים עליו דתנן. הגמרא אומרת, לא שאדם רשאי להמיר, אלא שאם אמיר מומר וסופק את ה-40, אז כמו שאנחנו אמרנו, זה בדיוק כמו הלאו שניתק לעשה הקודם. זה לא סתם לאו שניתק לעשה, כמו שאנחנו לא תגזול ושיב את הגזלה אשר גזל. אלא, אנחנו אמרנו, מכל מעשרותיכם תרימו, מה אם כבר עשית עברת על האיסור שמלאתך ודימך לא תאחר, אז מכל מה עשתם דרימו, אז בכל אופן יש לך מצוות עשה שקיימת את המאמר. אם כן, אותו דבר גם כן לגבי תמורה. הרי אנחנו אמרנו שלא, לא, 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 ואם ימר ימיר, והיה עוד תמורתו יהיה קודש, ואנחנו אמרנו, הולך לפנו ולהמיר אותו. אומרת הגמרא, דתנן, לא שאדם רשאה להמיר לשם ימיר מומר וסופק את ה-40, אבל אומרת, אם כן, אתה רואה לי מכאן שאפילו בלאו הניתק לעשה, אז לוקים עליו, אז לוקים עליו. אומרת הגמרא, הבל את רי לווה וחד עשה, ולא את אחד עשה, והכרת רי לווה. הכוונה היא כזאת, מכיוון שיש שם שתי לווין ועשה אחד, אז זה לא נקרא לווה ניתק לעשה, כי העשה לא יכול לנתק את זה. זאת אומרת ככה, כתוב לא יחליפנו ולא ימירנו, זה שתי לווין. ואז, והיהו תמורתו יהיה קודש, זה עשה. אז אם כן, מכיוון שיש שתי לווין, אז העשה לא יכול לעקור את שתי לווין. אומרת הגמרא, ואונס דחד לווה וחד עשה, ולא את אחד עשה והכר לו. הרי אם כן, אז אונס. שלגבי בן אדם אונס הוא מפתק, עוד רגע נראה את הדין שזה, שזה לב אחד ועשה אחד, ועשה אחד לא עקר את הלב, דתניה אומרת הגמרא, אונס שגירש עם ישראל הוא מחזיר ואינו לוקה, אם כהן הוא לוקה ואינו מחזיר, הכוונה היא כזאת, לגבי בן אדם אונס הוא מפתק, אז חוץ מזה שהוא נתן כנס להביא הבת, אלא לא תהיה לאישה, לא יכול לשלחו כל ימיו. עכשיו אומרת הגמרא ככה, אם הוא כהן, שגירש אותה, והוא יכול להחזיר אותה, אז הוא לא לוקה. סליחה, אם הוא ישראל, שהוא גירש אותה, הוא יכול להחזיר אותה, אז הוא לא לוקה. כי כתוב, לא יכול לשכח כל ימיו. אומרת הגמרא, אבל אם הוא כהן, הוא לוקה ואינו מחזיר. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, לגבי כהן, הוא לוקה ואינו מחזיר. למה הוא לוקה ואינו מחזיר? הרי זה לא, וניתק לעשה. אף על פי, זה הקדמה שאמרנו בהתחלה, אף על פי שבעצם זה לא וניתק לעשה במקרה שלנו, אבל מכיוון שאנחנו למדנו, כמו שאמרת, זה לא שניתק לעשה אפילו במקצתו. זאת אומרת, לא שניתק לעשה אפילו במקצתו, כמו שאנחנו אמרנו. אחרי, אומרת הגמרא, מלאתך ודמך לא תה אחר. נכון, ואז הוא אומר אותה, אוקיי, מכל מעשרותיכם, אז מה שעשה, עשה. אותו דבר גם כאן, אז זה אנחנו... נכון, נכון, אף על פי שלא נתקרב, אבל מכיוון שאנחנו קוראים לזה לאו שניתק לעשה למקצתו, אז אנחנו... מקצתו כאן בישראל, זה המקצתו כאן. תקשיב, אנחנו אומרים,
מה שאנחנו אמר, לא, לגבי ישראל הוא לא לוקה בכלל. זה טוב, לכם מקצת על ישראל. למה? כי הוא צריך להחזיר את זה. יפה. אבל מכיוון שיש כאן, מה שתוספות אומר ככה, מכיוון שיש כאן את הכותרת שאנחנו קוראים לזה בעצם לבה ניתק לעשה, אנחנו קוראים לזה לבה ניתק לעשה, הכלל הוא של לבה ניתק לעשה, עכשיו ככה, אני אסביר לך את סברת התוספות. אומר התוספות שלב וניתק לעשה, אז עליו הוא חלש יותר, ולכן לא לוקים עליו. זה לא בגלל שאפשר לתקן את זה. מה שאתה אומר זה דעת רשי בקידושין. אבל תוספות כאן אומר לנו של כל לב וניתק לעשה, מכיוון שיש לנו כאן ניתק לעשה, זה הכוונה, הוא חלש יותר. מה ניתק לעשה פה? אז עצם העובדה שאנחנו אמרנו לא יכול לשכח כל ימיו, אז זאת אומרת שהוא צריך להתחתן איתה, אז זאת אומרת שתמיד הוא צריך להתחתן איתה. אז בכל אופן מה אנחנו רואים מכאן? זה לאו הניתק לעשה. ולאו הניתק לעשה, אנחנו... בגלל ישראל, בקיצור, לא בגלל עוד כל. עוד פעם, אתה מדבר על הפעולה. אני מדבר על החומרה של הלאו. אני רואה את החומרה רואים, אבל לא, עוד ישראל. עוד אם ישראל לא היה שנייה. צריך להחזיר אותה גם. שנייה. יש לעשה. כלל, אני אסביר מה שאתה אומר, אחר כך אני אסביר מה שאני אומר. אבל מה שאני אומר זה, די, זה ברור מאוד. זה הולך ככה. אם תרצה להגיד לי למה ניתק לעשה, הכוונה היא, יש לך קלקול, תקן אותו. אז אני מבין. אז לגבי ישראל, יש לך קלקול, תקן אותו. זה מה שאתה אומר, נכון. אבל תוספות לא אומר ככה. תוספות אומר ככה. הרעיון של למה ניתק לעשה, למה ניתק לעשה זה אומר, זה הכוונה שהוא פחות חמור, ולכן אין על זה... אין שנייה. ולכן אין על זה... מלכות, וגם אצל כהן לא יהיה לך מלכות צריך להיות. גמרנו. ואיפה ראיתי שעליו פה הוא לא לב חמור? זה, לא, לא, עצם העובדה שהתורה אמרה, נתקע אותו לעשה. העשה, עוד הפעם, עוד הפעם, העשה, זה בדיוק אותו דבר, אבל בסופו של דבר. לא, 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 זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר בכלל, מכיוון שאנחנו אומרים ככה, אנחנו אומרים, ואנשו אותו מהכסף, ולא תהיה לאישה, לא יכול לשלח כל ימיו. אז זאת אומרת ככה, לא תהיה לאישה, לא יכול לשלח כל ימיו. מה הכוונה? הוא לא יכול לשלח אותה יותר. אז עצם העובדה, לא תהיה לאישה, אז אם הוא גירש אותה, היינו צריכים להלקוט אותו, אומרת הגמרא, לא, לא תהיה, לא יכול לשלח, הוא לא יכול לשלח אותה יותר. אז מכיוון שהוא יכול עוד הפעם להתחתן איתה מחדש, אז זה המצוות עשה שמחליש לנו את הלב. מכיוון שזה מחליש לנו את הלב, אז בכללית, בין כהן בין ישראל, לא צריך ללקוט עליו, כי לב שאין בו מעשה לא לוקים עליו, בגלל החולשה שלו. זה מה שתוספות אומרים. אומרת הגמרא, אז עוד הפעם אומרת הגמרא, לא, לגבי כהנים טעם האחרינה, הוא דרה ברחמנה קדושה יתרה. אומרת הגמרא, לגבי כהנים זה משהו אחר, מכיוון שהתורה ריבתה בהם קדושה יתרה. מסביר הזה רשי, שמכיוון שהתורה היא הרבתה עליהם קדושה יתרה, מכיוון שנאמר, אמור לכהנים בני אהרון לנפש לא יטמא בעמיו, מכיוון שהקדושה שלהם כל כך חמורה, אז אפילו עליו שניתק לעשה, אז אנחנו מקפידים עליהם, אף על פי של ישראל, הוא לא לוקה. אומרת הגמרא, ממשיכה להגמרא ואומרת, כתנאים, מחלוקת תנאים, האם אנחנו אומרים שלאו הניתק לעשה? לוקים עליו או לא? כתוב לו ישיר ממנו עד בוקר, בא כתוב להיתן עשה, אחר לא תעשה, לומר שאין לוקים עליו, דבר רבי יהודה. עלי בדר רבי יהודה כתוב, לא תתיר ממנו עד בוקר, והנצר ממנו עד בוקר, בא יש ישרף. מה זה לא תתיר ממנו עד בוקר? ולא תתיר ממנו עד בוקר, בא להגיד לנו, לתת לנו, והנותר ממנו עד בוקר, זה בעצם, צריכים ללמוד את כל הפסוק, ככה משמע מדברי השיטה המקובצת, וו, לא זה וו, לא תותירו יוד, לא יוד, לא תותירו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר, מה ששרף, הכוונה היא כזאת, בא רבי עקיבא ואומר, בא רבי דומר, למה אנחנו אמרנו לא תותירו, והנותר ממנו עד בוקר, כדי שיהיה עשה, אחר לא תעשה, כדי שלא ילכו עליו, דהיינו, לאו הניתק לעשה. רבי יעקב אומר, לא מן השם הוא זה, לא בגלל שזה למה ניתק לעשה, אלא משום דעה וללאו שלו במעשה, וכל אב שם במעשה, אין לוקים עליו. אומרת הגמרא, זאת... סליחה, אז כתנאי הכוונה עם לאו שאין בו מעשה לוקים עליו או לא לוקים עליו, סליחה, טעיתי, טעות ראשונה בחיים שלי, בסדר. אז אם כן, כתנאי זה עם לאו שאין בו מעשה לוקים עליו או לא לוקים עליו. אומרת הגמרא, בוא נחזור על זה ונראה, כתוב לא תתיר עומדת בוקר ולא תתיר עומדת בוקר, בא, כתוב להתנסח או לא תעשה, לומר שלוקים עליו דיבר רבי יהודה. מה שמעלים את רבי יהודה, אני כבר מקדים את המאוחר, שאם זה היה, לא היה כתוב לאו הניתק לעשה, אז במקרה כזה מה אנחנו אומרים? שהוא כן היה לוקה עליו, אף אבי שיש לאו שאין בו מעשה. אומרת הגמרא, רבי יעקב אומר, לא מן השם הזה, לא בגלל שזה לאו שאין, שזה לאו הניתק לעשה הוא, אלא משום דעה ולאו שאין בו מעשה, בכל לאו שאין בו מעשה, אין לוקים עליו. וודאי שרבי יעקב לא חולק על זה שלאו הניתק לעשה, שוודאי שלא לוקים עליו, אבל לא צריך להגיע לזה. אומרת הגמרא, מכלל דרבי יהודה סבר לוקים עליו.
משמע מכאן שרבי יוסף סבר לוקים עליו. שואלת הגמרא מיד, ורבי יעקב, היי ונותר מנו עד בוקר בי ששרפו, למה יעתה? בשמה הביא הפסוק ואמרה לנו, ונותר מנו עד בוקר בי ששרפו, אומרת הגמרא, מבאי אלי כדתנן, צריך את זה בשביל משנה אחרת. כתוב העצמות והגידים ונותר, ישרפו בשישה עשר. הכוונה, לגבי מה שנשאר מקורבן פסח, אז מה אנחנו עושים? לא מחכים, הרי בחמישה עשר אתה אוכל את זה, בליל חמישה עשר אתה אוכל את זה, ובשישה עשר, אתה, בשישה עשר, אתה שורף את זה, כי בעצם ליל חמישה עשר, חמישה עשר בבוקר, מה שנותר, אתה לא יכול לשרוף את זה כי זה יום טוב, ובא להגיד לנו, העצמות והגידים והנותר, ישרפו בשישה עשר, חל שישה עשר להיות בשבת, ישרפו בשבעה עשר, דהיינו, זה לא מחללים עליו, לפי שאין דוחים, לא את השבת ולא את יום טוב. אומרת הגמרא, ואמר חזקיה וכן תנא דבי חזקיה, מה הטעם? מה הטעם שזה לא דוחה לא שבת ולא יום טוב? אמר קרא, והנותר מנו עד בוקר באש תשרופו. בא כתוב, ליתן בוקר שני לשרפתו. כתוב ככה, לא תתירו מנו עד בוקר, והנותר מנו עד בוקר באש תשרופו. למה לא תתירו והנותר מנו עד בוקר? כדי להגיד לנו שלא הבוקר הראשון, אלא רק הבוקר השני, הכוונה שזה לא דוחה יום טוב. אם לא דוחה יום טוב, כל שכן זה לא דוחה שבת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אין להפסיק בין ברכות קריאת שמע לתפילת 18. אנחנו עדיין בהלכות ראש חודש, בתפילות ראש חודש. כתב השולחן ערוך שמה שנהוג בימים, שבימים שצריך להזכיר בתפילת 18 יעלה ויבוא, השץ מכריז על כך בין הקדיש לתפילת 18 של ערבית, אין זה נחשב להפסק, כיוון שהכרזה זו היא צורך התפילה. הרי אנחנו יודעים שבתפילת ערבית, שגומרים את הקדיש, אז דופקים על השולחן ואומרים, יעלה ויובה, נכון? מצוין. אז זה לא נקרא, הכרזה זו צורך התפילה, זה לא נקרא הפסק. אם זה לא נקרא הפסק, אולי זה לא נקרא הפסק גם לגבי שחרית. אגב, אצל הספרדים זה הכי פשוט, סליחה, אצל החלבים זה הכי פשוט, מה הם עושים? הם אומרים, אלוהינו, אלוקינו ואלוקי אבותינו, וכולם זוכרים שזה יעלה ויבוא. הבעיה היא שזה שאומר אלוקינו ואלוקי אבותינו, שזה בדרך כלל, אני שוכח הרבה פעמים להגיד יעלה ויבוא, כי הוא עסוק להזכיר לכולם. ההכרזה מותר רק בתפילת ערבית, כיוון שעיקרה היא רשות ועניין סמיכות גאולה לתפילה בתפילת ערבית, אינו חמור כל כך. אולם בתפילת שחרית אין להכריז יעלה ויבוא קודם בתפילת 18, ואף על פי שההכרזה זו היא לצורך התפילה. הכוונה היא, כשאנחנו צריכים הרי להדביק, איך קוראים לזה, איך אומרים? להצמיד גאולה לתפילה, לסמוך גאולה לתפילה. גם בתפילת ערבית ההכרזה מותרת רק בסיום ברכות קריאת שמע קודם תפילת 18. אולם כשעומדים באמצע ברכות קריאת שמע, אפילו בין הפרקים, אין להפסיק בהכרזה הזו, אף שהיא לתוך התפילה. יש פרושקים שכתבו שנוהגים שאין מכריזים כלל קודם 18, אף לא בתפילת ערבית. זה המשנה ברורה סעיף קטן זין, כף החיים, עוד חי בשם המגן אברהם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.